שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית לראשון בנובמבר 2016. אז ככה, אנחנו מתעוררים היום לירח שחור. אם זאת שהוא שחור, הוא עושה 150 לסרס בבוקר, זה זמן רגיש, במיוחד עם נשים בחיים שלנו, ועם כל המקום הנשי בתוכנו. אנחנו הופכים להיות רגישים יותר, ואנחנו יכולים לחוות איזשהם חוסר הבנה עם המקום הרגשי או עם נשים בחיים שלנו. וכבר בצהריים זה משתפר בדמות צמידות לג'ונו, שעושה הרגשה חמימה ומוכרת ונאמנה בתוך החיים שלנו, וזה נהדר. בשעה 5 אחרי הצהריים הירח עובר לקשת, ואנחנו כולנו נחווה איזושהי הקלה מהעננה השחורה הזאת שאפפה אותנו קצת ביומיים האחרונים. מה גם שהשמש נמצאת בזוויות חיוביות לדרקונים, זה זמן להתבטא, זה זמן לקחת את היצירתיות שלנו קדימה, זה זמן לעשות דברים שפחדנו לעשות, זה זמן להוציא את עצמנו החוצה, זה זמן לזרוח. בלילה יש גם משולש לווסטה, זה עוד פעם זמן שבו אנחנו יכולים לרצות להיות עסוקים או להבין באמת מה יותר חשוב לנו בחיים, לסדר את סדרי העדיפויות שלנו מחדש, להחליט להקצות יותר זמן או יותר תשומת לב לדברים שבאמת חשובים לנו. מה חשוב לנו, מה לא, על מה אנחנו נסתכל בחיוב כשנביט מלמעלה, כשנגמור את התפקיד שלנו פה, ומה יראה לנו פה בזבוז של זמן. ובעניין הזה יש לי חדשה שמחה מאוד, אבל גם קצת עצובה. החדשה השמחה היא זה שאני עומד להיות אבא, טפו חמסה, בעזרת השם. טפו חמסה. וזה נהדר. זה מחייב אותי להיות יותר יעיל עם הזמן שלי ועם מה שאני יכול לספק. ולכן אנחנו עוברים מאוד בקרוב מתחזיות יומיות לתחזיות מדי כמה ימים או מדי שבוע, או כל פעם שיש משהו רציני בשמיים שאני חושב שאתם צריכים לדעת עליו. מה יקרה מזה? שום דבר. אתם תמשיכו לקבל מני מידע, את המידע החשוב אתם תקבלו ללא ספק, אבל לא יהיו את הימים האלו, ומי שצופה בי או צופה בי לאורך זמן כבר מכיר, שאין הרבה על מה לדבר. יש ימים שיש לי פחות מה לתת לכם. אבל עדיין באותם ימים אני צריך לערוך סרטונים ולכתוב אותם ולצלם אותם ולהעלות אותם ולהפיץ אותם. זה לוקח בערך שעה וחצי כל יום. אז חשוב לי להעביר אליכם את המידע, אבל חשוב לי להעביר אליכם מידע כשהוא מוצק וכשהוא משמעותי, ולא באופן יומי בצורה תמידית. אז אתם תמשיכו להיות איתי כמובן, אבל לאו דווקא מדי בוקר, אולי מדי כמה בקרים. אני אוהב אתכם, אני רוצה להודות לכל התמיכה שקיבלתי מכם, ואנחנו נמשיך וניפגש גם באופן אישי, גם בסרטונים, גם בהרצאות, גם בלימודים, ואני פה כמובן לכל שאלה ולכל מה שצריך תמיד. אז תודה רבה, ואנחנו בינתיים נתראה מחר, אנחנו עוד לא מפסיקים כל כך מהר. בועז פיילר, להתראות.